היי hey, חברים יקרים, אני ג'ני בבלוג הכושר וואו יור בדי. אני הולכת עכשיו לבצע אימון עצמי, אימון תורן שלי, לפי אימונים שלי, וכמובן שאני מזמינה אתכם להצטרף לאימון קצר, ביתי, אפקטיבי. אימון שגם צורף שומנים, גם בונה מסת שרי, גם מכתב מאוד מאוד מאוד, כמו כל העבודה עם קטל בלס משקל גוף שמתבצעת באופן נכון. והתרגיל הראשון שלנו זה סנאץ' מסווינג. אני עושה את זה במשך דקה עם התאוששות בין תרגיל לתרגיל במשך חצי דקה ומתחילים. Oh.
כן חברים, זה היה 20 דקות שבסופו אני נראית ככה, ככה וככה. זה באמת האימון, זה הייחודיות המדהימה של הקטלבל. מרפק, צמוד לצד הגוף. אנחנו נכנסים פה למצב של סווינג עם פינץ', תוסיף לאחור באמצעות האגן. ודחיפה של המרפק לתוך הגוף. אני מקפיצה את המשקולת לחזה. מפה אני עושה סקוואט, ישיבה, ומפה אני עושה פרס. אחרי האחרון, הסוד הוא לשמור על המרפקים צמודים, צפופים בתרגיל הזה, לא להתפזר במרפקים. והעבודה מתבצעת מהגן. זאת אומרת, כשאני מביאה את הקטלבל פה, זה כי כשמכאן דחפתי עקבים, השארתי אגן ובעצם לקחתי את זה, דמיינו גל, צונאמי, שלוקח איתו את הכל. אז בעצם הגל צונאמי מתחיל מהרגליים, דרך האגן שמתפרש. זה הכל. שלכם המון נעים. ביי, אוהבת אתכם.